אתה צריך לקבל את ההחלטה הזאת שאתה לא מסתיר את הזהות שלך. שלי זה היה תשובה מיידית, כן? כלומר, אני בחיים לא אסתיר את הזהות שלי. אני לא אוריד את עסקית החטופים לפני שהחטופים חוזרים, ולא משנה מה יקרה ומה זה עלול לגרום לי. ועדיין, יחד עם זאת שההחלטה נורא ברורה, העובדה שאתה יוצא החוצה לרחוב ואתה לא יודע במה תתעכל, ואתה נתקל, זה הייתה נקודת שבר. ברוכות וברוכים הבאים להסכת קשה להאמין. סדרת מפגשים עם הישראלים והישראליות שאחרי ה7 באוקטובר התנפצו להם האמונות. וכן, זה כנראה משפט שאפשר להגיד על רבים מאיתנו. שלום לדוקטור חן פונדק. שלום. עיתונאית לשעבר, חוקרת התנהגות צרכנים ותהליכי קבלת החלטות ברשתות. את דוקטור מאוניברסיטת תל אביב, כיום חברת סגל באוניברסיטת רייכמן, אבל בשלוש השנים האחרונות בעצם היית פוסט-דוקטורנטית במחלקות לפסיכולוגיה ובבית הספר למינהל עסקים ב-NYU, ואם אפשר להגיד במובנים רבים, את סוג של חיית את החלום של כמעט כל אקדמאי ישראלי, לימודים באוניברסיטת עילית בארצות הברית, חיים בניו יורק, שזה כאילו אולי הדובדבן שבקצפת של החיים בארצות הברית, אולי אפילו עם איזשהו חלום להישאר שם לאורך זמן יותר ארוך. אשת העולם הגדול, בקיצור. איך נראים החיים בנסיבות האלה שתיארתי עכשיו עד ה7 באוקטובר? כשאני נסעתי לארצות הברית, נסעתי עם המטרה הברורה לחזור לישראל, להיות חברת סגל בישראל, זו הייתה השאיפה שלי, החלום שלי, הסיבה היא, לא היה לי שום חלום לגור בניו יורק, לא היה לי חלום של רילוקיישן, אני למעשה אמרתי לחברים שלי, אני נוסעת בדיוק לשנתיים של הוויזה, וביום שזה נגמר, אני רצה חזרה לישראל, מי רוצה לגור חוץ לישראל? אז זה לא היה חלום. ואז באמת התחיל החלום. פתאום הבנתי מה אנשים מדברים על זה שהחיים קלים יותר, היום יום קל יותר. ועל אז, ספטמבר, מתחילה שנת הלימודים, הכל הולך אחלה, הכל הולך טוב, ו7 באוקטובר מגיע. בתחושה שלי, כל מקום שזורקים בו אבן באקדמיה, בעיקר בארצות הברית, את מוצאת שם חוקר או חוקרת ישראלים, הרבה מעבר לגודל האמיתי של ישראלים באוכלוסייה. סוג של אימפריה אינטלקטואלית, אקדמאית. אנחנו קוסמופוליטים, בעצם אנחנו יכולים לחיות בכל מקום, וישראלים משתלבים בכל מקום. כל כך הרבה ישראלים דיברו על הגירה, ועל היכולת בעצם להיות בכל מקום. הרבה ישראלים ספציפית מהמיליה הזה. את הרגשת את זה בתקופה הזאת שלפני, את הנינוחות הזאת כישראלית באקדמיה האמריקאית? חד וחלק, משהו שמאוד חסר לאנשים שחוזרים לכאן, ישראלים אחרי שהות בניו יורק, זה שאיפה החיים החברתיים שלי, איפה החיים, הקשרים העסקיים שאני יכול ליצור, כי שם כל יום יש אירוע של ישראלים, כל יום וכל יום יש דברים. גם ברמה של היהדות, אתה מרגיש שמאוד מעריכים אותך. מתחיל חודש דצמבר, זה בעצם מתחילים ישר כל הקישוטים של קריסמס, יש גם קישוטים לחנוכה בכל מקום. זה holiday season, כל החגים. וכך גם באקדמיה, כמו שאמרת, בעצם יש לך חוקרים בכירים, הם כותבים בכירים, הם עורכים בג'ורנלים. לכל הפחות, בוא נגיד ככה, אני יכולה להעיד על שני התחומים שהייתי בהם, פסיכולוגיה ומינהל עסקים, הם מאוד חזקים, הם מאוד מקושרים, הם מרגישים, אתה הולך לכנסים, הם בולטים, הם זה. נכון. אז כן, זה מאוד מתעתע, הסיפור הזה, הסיפור שמגיע אחרי זה. וככה אנחנו מגיעים לסיפור של ה7 באוקטובר. מה קורה ביום הזה ב7 באוקטובר, ומה קורה מה8 באוקטובר? 7 באוקטובר מתחיל אצלי בלילה קודם. הוא מת ללכת לישון, קבל את ההודעה מישראל, משהו שעולה קבוצת וואטסאפ של חברות, שעולות כזה, כולכן בסדר. אמרתי, רגילים לזה. מצב ביטחוני לא היה להיט. או זה פיגוע, או שזה טילים, שעה בוקר, אז טילים לא, האמת שלא התרגשתי. אבל אז אני רואה שקופץ תודה שיש חדירה. אני מסתכלת, אני כאילו אומר, טוב, בואו נפתח חדשות, וזה כבר היה השלב של הטלפונים, זה 7:20 אצלכם, ואני מבינה שיש טלפון ואז עוד טלפון, מוקדים שונים, לא אמרו מה המוקדים, והיה את הטנדר בסדרות, אמרתי, נגמר, זה מלחמה. אז עד כמה, כולנו קמים ליום חדש, אבל איך נראה היום החדש הזה שאת קמה אליו בניו יורק? זה בדיוק העניין של 7 באוקטובר מול 8 באוקטובר, כי ב7 באוקטובר אתה מתחיל מהר מאוד להגיד, אוקיי, איך אני יכול לעזור?
כישראלית שיש לה משפחה, יש לה חברים, הבית של חברה שלי הלך, היא חטפה את הטיל שפגע ישירות בתל אביב, החיים השתנו עבורי כישראלית, בישראל, ברור, אני יוצאת החוצה ואני מסתכלת כזה, כאילו, אף אחד לא יכול להבין מה אנחנו עוברים עכשיו, אבל אז מגיע 8 באוקטובר. 8 באוקטובר הופתעתי, כי הלכתי בצהריים, היה את העצרת שהקהילה היהודית ארגנה, מול האום, זה היה אירוע מורכב קצת, כי הגעתי במקרה, ראיתי איזשהו חבר ישראלי שלי מגיע, ומלא אנשים. אתה רואה את הדגלי ישראל, עכשיו עושה לך מאוד טוב לראות את המסה הזאת של הדגלי ישראל. אבל זה מאוד יהודי. אני לא אומרת זה קטע של זרע שזה יהודי, אלא זה יהודי אמריקאי. זה לא יהודי ישראלי. השירים, המילים וכולי, הסגנון, למה אנחנו מצפים, אנחנו היינו באיזשהו שוק אחר. כאילו את אומרת, כבר שם הרגשת איזושהי תחושת זרות. אפילו בשלב שבו עוד כאילו הייתה עצרת סולידריות של יהודים אמריקאים, כבר שם הרגשת שאת לא שייכת. אני לא אומרת זה בביקורת, זה פשוט שוב, זה תרבויות שונות. כן. היה שם את החבדניקים והם רוקדים כי חייבים להיות שמח. אתה לא מעוניין ברגע זה להיות שמח. אתה עוד לא יודע מי נחטף, מי לא נחטף. אתה לא יודע אם חברים שלך בחיים. אתה לא, כאילו, אז זה הרגיש קצת אחר. אני התחלתי עם אס-אמסים, הקמנו באותו יום את החמ"ל שהייתי חלק ממנו, ואז החבר אומר לי, בואי, הולכים, יש פה הפגנה של פלסטינים, אני הולכת אחריו, כזה, ככה, כאילו, יש המון רעש. פתאום כמה רחובות, אני מרמה את הראש, כי אני שומעת פתאום קולות אחרים, אני מסתכלת ואני תוך שנייה אומרת לעצמי, זה לא ספונטני. ככה לא נראית הפגנה ספונטנית, השלטים הם לא ספונטניים, הקצב ביניהם, ביום שמתחילה ההפגנה, אין לך, נכון שזה תמיד אותן מנגינות, לא משנה מה אתה אומר, אבל אין לך כבר סיסמאות ישר, יש להם מלא סיסמאות. זה לא השנאה רק בעיניים, אין לי בעיה שכאילו, צנעו אותנו, שמחה. הם שמחו. המשטרה ישר מתפרסת. אנחנו בצד אחד, הם בצד השני, מראה סוריאליסטי. את אומרת, זה ב8 באוקטובר, זה לא, ישראל לא מפציצה בעזה עדיין, זה ב8 באוקטובר. זה ב8 באוקטובר, אנחנו עדיין הלחימה בעיקרה, היא בתוך העוטף. אני חושבת שמה שתפס אותי לראשונה זה שיום הזעם, יום שישי, הראשון, אחרי בעצם אותה שבת, חמישי לפני כן כותב לי חבר, היה החבר הכי טוב שלי שם, שאינו ישראלי, ארמני שגדל ברוסיה, עובד ביוניצף, כותב לי, אל תצאי מחר מהבית, תישאר בבית. אז אני מסתכלת, מגלה שהכריזו על יום זעם. נגד ישראלים, נגד ציונים, כן, מילת קוד. ואני אומרת לו, תודה רבה, אבל לא תודה. כאילו, מעריכת הדאגה, מהר מאוד אני אגלה שזו לא דאגה כנה, לא עד הסוף לפחות, אבל כאילו, מה, אני לא... לא נראה הגיוני, בתור ישראלית בניו יורק, יהודייה בניו יורק, אל תצאי מהבית. אני לא מוכנה להסתיר את הזהות שלי. מתפתח גם שיח בקבוצה, הקבוצה היחידה שמדי פעם נכנסתי אליה, הייתה קבוצה של החברים הכתובים שהייתנו חבורה כזאת בניו יורק, מתחילים לדבר על, אז מה הסיפור כיסוי שלכם? שלכם הישראלים. כששואלים אתכם, כאילו מישהי שהלכה לספר חדש והיא לא יודעת מה זה, והתחילו לדבר על בוא נשנה את השם שלנו באובר ובזה, ואומרים לי מה את משנה? אמרת לשום דבר, אומרים טוב כי את צ'ן, כן, זה תמיד הבדיחה, חן זה צ'ן, אז כאילו לא יודעים איפה, את פונדק זה מילה בערבית, לא יודעים, ישראלים לא מזהים אותי, הם לא מכירים אותי, יהודים לא מזהים אותי, כמובן שזה משתנה ברגע ששמתי את זה, כאילו סליחה על הקלישה, אבל כאילו סבתא שלי לא נלחמה בנאצים, סבתא שלי נלחמה בנאצים, סבתא שלי, בשביל שאני אסתיר את הזהות שלי, לא הולכת לעשות את זה. מה היה שם שגרם לאנשים להיכנס לעמדה הזאת? אני שמעתי לא מעט אנשים אומרים, בכל מיני קונטקסטים, מי שמחפש צרות מוצא צרות, על ישראלים שמצאו את עצמם מול ההפגנות, ושמצאו את עצמם באלימות ברחבי העולם, לא רק בניו יורק. לראות מאות אנשים מסתובבים עם כפיות,
זה לא מראה שאתה רגיל אליו, כי זה מתלווה עם צעקות לאינתיפאדה. ומהר מאוד זה כבר לא דגל פלסטין רק, זה דגל חמאס, זה דגל חיזבאללה, והם יודעים מה הם הדגלים האלה, שאלנו אותם, הם יודעים, אז זה הפגנות ברחוב. אני רוצה להיכנס רגע לתוך האקדמיה, כי דיברנו קודם על תחושת להיות בת בית, בתוך הממסד האקדמי, ה-Ivy League הזה, האמריקאי, המאוד אליטיסטי, המאוד פרוגרסיבי, המאוד שמתעסק בצורה, הייתי אומרת אפילו קצת אובססיבית במוגנות, ושאף אחד לא יגרום לאף אחד להרגיש לא נעים. מה קורה שם כאקדמאית ישראלית? אני חושבת שפעם ראשונה שהרגשתי קווץ' היה כשעשיתי טעות וביקשתי, עדיף, יש איזה חוק שאומר, אל תבקש רשות, אלא תעשה משהו, ומקסימום יגיעו חזרה בסדר, אז תתנצל. ביקשתי אם אפשר לשים תמונה של חטוף, אמרתי רק תמונה אחת, לא עכשיו למלא, במטבחון שלנו. אחת, היה 2 מטבחונים, אחד פה, אחד שם, אחד, ואני מעבירה, זה יהיה רק אחד, ואני עוד עושה את זה מסודר, אני שואלת את המזכירות וכולי וזה. זה לא שאמרו לי לא, מעולם לא חזרו אליי. עשו לך גוסטינג. עשו לי גוסטינג. שזה משהו ששומעים הרבה מאנשים באמת, בישראלים באקדמיה, אומרים, פתאום אנשים נעלמים, פתאום אני שולחת מיילים ולא מחזירים לי. אגב, אני שולחת מאמרים לפרסום, ולא דוחים לי את המאמר, פשוט לא מגיבים לי למייל. לי נורא קפץ מהרגע הראשון, כי ככה אני חושבת. אני חוקרת זה, וזה נשמע נורא, אז אני מתנצלת מראש. יש פה המון שאלות מחקר. קרה פה אירוע. יש סוגים שונים של ניסויים שעושים, אבל הניסוי שאתה הכי רוצה להגיע אליו, זה מה שנקרא הניסוי הטבעי. קרה איזשהו בום, קרה מפץ, בוא נראה איך זה משנה את ההתנהגות שלנו. עשו את זה עם הקורונה. אז מה חשבת שיקרה פה? חשבתי שאנשים ישר יתחילו מחקרים, שידברו על זה, וגם מתחיל בעצם כל ההפגנות, ומתחיל מקרי האלימות באזור שלנו. ואין לזה התייחסות. ואתה אומר, איך זה יכול להיות? כבר באותו יום שישי, סטודנטים פחדו לצאת לרחוב. זה אחריות שלנו. אנחנו סגל. אני שם על תקן חוקרת, לא מרצה, ועדיין, את המחויבות, בטח אתם. וזה לא קרה. אז אני מנסה להבין, האם המשבר שלך, שהאמונה שהאמנת, שהנה אנחנו הישראלים האקדמיים, הישראלים בארצות הברית, היהודים בארצות הברית, מקבלים אותנו, אנחנו חלק מהאליטה, אנחנו חלק פה בשר מבשרה שלה, כאילו זה רק הישראלים שפחדו, והיהודים שפחדו להילחם ולפתוח את הפה, או שזה מבטא משהו עמוק יותר על תחושת עד כמה אנחנו באמת בטוחים פה. אני חושבת שמה שהבנתי זה שאנחנו לא רוצים להיות הקורבן, אנחנו לא אוהבים את הפוזיציה הזאת, זה מצחיק, אנחנו לפעמים מרגישים שאנחנו מתקרבנים וכולי, אבל ישראלים, וכנראה שגם יהודים, לא רוצים להיות שוב במקום הזה של 1939. די, חלאס, בטח ישראלים. זה בעצם, זאת האמונה שנשברה, זאת אומרת, אני חושבת זה דבר כל כך הרבה יותר רחב, כאילו, את מהזווית שלך כחוקרת ישראלית שבאה לרגע לניו יורק, זה זווית שמראה משהו שאני חושבת שהרבה מאוד יהודים בכלל מרגישים שם. זאת אומרת, הדבר הזה של, זהו, אנחנו גאלנו את עצמנו מלהיות מיעוט נרדף. אנחנו חלק מהרוב, אפילו אולי הם רואים את עצמם ככה. אנחנו חלק מהרוב, אנחנו חלק מהאליטה, אנחנו אלה שמגנים על המיעוטים האחרים, ובום, כאילו הדבר הזה, לא נסדק, התרסק. זה היה הדבר הראשון, ובעיקר ההתרסקות הסופית שלי הייתה בליל הסדר, נפתח הקמפ ב-NYU. מאהל המחאה של המוחים הפרו-פלסטינים. אנחנו אגב מעדיפים שיגידו אנטי-ישראלים, כי אין בעיה, אם מישהו שהוא פרו-פלסטיני, הוא רוצה לדאוג לאוכלוסייה הפלסטינית, אבל זה מאוד מתמקד באנטי-ישראליות. ובעצם אתה צריך שטח שהוא פרטי ולא ציבורי, כדי שהאוניברסיטה תהיה אחראית, כן או לא, להזמין את המשטרה.
ועומדים שם אני, עוד כמה יהודים, שגם באו כמוני ספונטני להסתכל, ואני שואלת את הסטודנטים, אני אומרת להם, מה אתם מרגישים עכשיו? והם אומרים לי, אכזבה. הם מרגישים אכזבה, כי זה שעות, עד שהם מוצאים איזשהו תירוץ לפנות אותם, אחרי זה הם פותחים את זה מול הבית של הנסיעה בהמשך. הבניין הזה הוא נקרא בניין סטרן, על שם משפחה יהודית. זה ערב ליל הסדר, ואני מסתכלת על זה, וקופץ לי האמרה של סבתא שלי זכרונה לברכה, שאמרה לי פעם אחרונה בערך שראיתי אותה, אני מפחדת שזה יקרה שוב. ואני זלזלתי בה. כי צחקתי, אמרתי, את לחוצה, את זה, מה יקרה שוב? כאילו, יהיה בסדר. וזה לא, אני מודאגת לכם, לא לי, אני זקנה. צדקה. אני הלכתי וצילמתי את השלטים שלהם, ונכנסתי לתוך המאהלים השונים, וזה היה הפעם היחידה שהסתרתי, זה לא כי פחדתי, כדי שאף אחד לא יבוא אליי בתלונות ויגיד לי, את עושה פרובוקציה. כן, עושה פרובוקציה, כי שמעתי את הדברים האלה מישראלים. אז בעצם זה שאני מחזיקה זה דיסקית חטופים, כן? ואתה רואה את השלטים. השלטים אומרים, לא רוצים מדינה יהודית, קוראים לאינתיפאדה. אז זה היה השבר, אחד השברים. אני חושבת אבל שהשבר, שני השברים האחרים זה א', זה לא שלא עושים כלום, בסדר? כי זה לא יהיה הוגן להגיד את זה. אבל לא נלחמים עם השיניים, מתנצלים כל הזמן, ולא מגינים עליי בסופו של דבר. וזה בתרבות שכאילו המוגנות הפכה להיות אולי המצווה מספר אחד בעשרת הדיברות, אולי לא עשרת הדיברות, אולי דיבר אחד בלבד, יש באקדמיה האמריקאית, וזה המוגנות של הסטודנטים. אם מישהו מסתכל עלייך לא נכון, אם מישהו רומז לאיזה משהו, איזה מייקרו-אגרשן על הזהות שלך, אז מפטרים את המרצה, ואם מישהו רומז למשהו, הסטודנטים מחרימים את השיעור שלו, ופתאום את אומרת, פה הזהות שלי תחת מתקפה, אפילו החיים שלי, ואני לא מוגנת. הזהות שלי לא לגיטימית, אני לא יכולה לשנות אותה, אני לא רוצה גם לשנות אותה, כן, אבל הזהות שלי, הכבוד, אין לי זכות לכבוד, הסיטואציה שנוצרה, היא לא רק מאיימת עליי, היא פוגעת בחופש הביטוי שלי, כי אם זה מה שמקובל היום, איך אני יכולה להביע ככה את עצמי? איך בכלל הדעה שלי לגיטימית? מתי נתנו לנו להתבטא? אם אני עומדת רגע ובאתי עם חולצה שעליה דגל ישראל, אז אני עושה פרובוקציות. גם יש פה את הסיפור של אנטישמיות. אני גרתי 10 שנים בארצות הברית, אני לא חושבת שאני פעם אחת חוויתי אנטישמיות. היום, חברים שלי לא נותנים לילדים שלהם לצאת עם כיפות מהבית. אנשים שואלים האם להוריד את המזוזות מפתח הבית שלהם. זאת שאלות שיהודים שואלים את הרב שלהם בבית כנסת. אם אני בדרך עכשיו למשרד, ראיתי צעקות של עשרות אנשים ולפעמים מאות אנשים, שקוראים למדינה שלי להתפוצץ, שקוראים ספציפית לעיר שלי, לתל אביב, איפה שהאחיינית הקטנה שלי גרה, קוראים שצריך לחסל אותה, ושנה הבאה היא כבר לא תהיה קיימת. אתם באמת מצפים לי שעכשיו הכל יהיה סבבה? אתם כועסים עליי אם אני שנייה בודקת את הטלפון, כי אני רוצה לראות שלא שוב פוצצו את הבית של החברה הכתובה שלי? והאם זו הייתה אותה התנהגות? לו היה מדובר באנשים אחרים, וכנראה שלא. עכשיו, הרבה פעמים כשאמונה נשברת, יש לזה היבטים פרקטיים, כאילו, את יודעת, כשאמונה דתית נשברת, אז את מתחילה לשאול, אז רגע, אז אני ממשיכה לקיים מצוות, כן או לא. כשאמונה כזאת נשברת, יש לה היבטים פרקטיים, כאילו, האמונה הזאת שאנחנו חלק והתקבלנו, ואנחנו עם ככל העמים, ואנחנו חוקרים ככל החוקרים. כשזה נשבר, יש לזה היבטים פרקטיים? תראי, משהו שחשבתי עליו הרבה בניו יורק, לפני 7 באוקטובר, זה כמה קשה להסתובב בעולם, ולדעת שיש אנשים זרים ששונאים אותך. ופתאום, ב7 לאוקטובר התפוצץ לי ששונאים גם אותנו. כאילו, יש את המיני סדרה הזאת, When They See Us. אז אצלנו, השאלה האם אתה מראה, אני מהרגע שהתחלתי לסובב עם דיסקית חטופים. כן, אז הם יודעים. אמרו לי ברחוב, בין אם זה אנשים יהודים שהתרגשו,
או בין אם זה שזה התחיל עם שרשרת מעניינת, וזה כאילו לוחשים לך ברחוב אנשים זרים, או שמתחילים לתקוף אותך ברחוב, כי את רוצחת, כי את הולכת עם דיסקית חטופים, אז את ציונית. ואת מתחילה לטעות, גם, כלומר, מה בעצם גם קולגות שלך חושבים עלייך? עכשיו לפעמים, שוב, זה היה אובר רגישות שנהייתה לך בגלל דברים שקרו. קרו גם בכניסה לאוניברסיטה. אבל את לא יודעת. היה כנס אצלנו ב-NYU, זה היה אחרי ליל הסדר, כלומר יש את הביצורים מסביב לאוניברסיטה כשנכנסים, פלוס היו שם הפגנות, הם אמנם הקמפ היה במקום אחר, אבל הם היו מפגינים שם בכניסה כל יום, עכשיו צריך להבין, אחרי שהם פינו את ההפגנה הגדולה בכניסה לבית ספר למינהל עסקים, הציבו שם פתאום שומרים. אתה יכול לעבור בקטע של רחוב, רק עם התעודת כרטיס סטודנט או כרטיס מרצה. זה לא חוויה נעימה. ואף אחד, כולם ראו את זה באותם כשהם הגיעו, וכולם גם שמעו על זה, ואמרתי, טוב, בטח התייחסו לזה. והתייחסות היחידה שהייתה, כשבעצם יש כאילו תמיד את הפתיח, שאומרים את הגריטינגס, פרופסור אמר, ראיתם את השיפוצים שלנו? חככה. הרגשתי חץ בבטן. כאילו לא רק שלא נותנים לזה מקום, גם צוחקים על זה, הופכים את זה לבדיחה. כן, אבל הדבר הבא היה שהיו הרבה קולגות שרצו לדבר על זה, רצו לדבר איתי על זה, אבל קרה שני דברים. קודם כל, כשזה היה ישראלים, רצו להגיד, את יודעת, הלכתי ואמרתי משהו מול ההפגנה וזה, הם באים ואומרים לי, למה אתם מדברים איתי? יש לכם הזדמנות, אתם רואים פה את כל הקולגות שלכם, ששוב, כולם אנשים יותר בכירים ממני. יש פה את הקולגות שלכם, דברו איתם על מה שקורה. אני יודעת מה שקורה, אוקיי, נכון, אז נהיה לי קול, אני דיברתי וכולי וזה, אבל שוב, בתוך הרשת האקדמית, הגלובלית, אין לי את היכולת, אין לי את הכוח שלכם יש. ואנשים אחרים שפנו עליי, דיברו איתי בשקט. הייתי בשוק, כי רצו לראות הזדהות, והם מדברים בשקט, שלא ישמעו שאנחנו מדברים על הנושא. כי מפחדים. כי מפחדים להגיד, זה לא נורמלי מה שקורה כאן. ניגש אליי דוקטורנטית, שבחרה לא להמשיך, כאילו לא לחפש ג'וב בארצות הברית, אלא לחפש אותו בארץ מוצא שלה, שמקום שהוא מקום מאוד מערבי, אבל נחשב לא בטופ של האקדמיה, והיא בוגרת של אוניברסיטת עילית, והיא אמרה לי, הספיק לי, אני גמרתי עם זה כל מה שקרה, והיא אמרת זה בשקט, כי היא מפחדת להגיד את זה. עכשיו גם, מאיפה בכלל הגיעה הסיטואציה הזאת, שאנחנו מפחדים לבקר את האקדמיה? אנחנו מפחדים לבקר את האקדמיה? אז אם צריך באמת למקד את נקודות השבר אל מול הדברים שהעמדת בהם קודם, אפשר כאילו להגיד שיש לך שלוש נקודות שבהם הבנת שמשהו נשבר. הדבר הראשון היה ההבנה שהקמפיין הזה נגד ישראל, שהוא טבוע באנטישמיות, אבל הוא קמפיין שגם ממוקד בישראל, צמח וגדל במשך עשורים וקיבל לגיטימיות בתוך האקדמיה. הדבר השני זה ההבנה שאין רצון להיכנס לשאלות מחקר שמגיעות, נובעות, מתקשרות לתוך הסיפור הזה. זה יוצר בעייתיות במאמר. והנקודת שבר השלישית היא ברמה הפרסונלית מאוד, שאתה צריך לקבל את ההחלטה הזאת שאתה לא מסתיר את הזהות שלך. שלי זה היה התשובה מיידית, כן? כלומר, אני בחיים לא אסתיר את הזהות שלי. אני לא אוריד את דיסקית החטופים לפני שהחטופים חוזרים, ולא משנה מה יקרה ומה זה עלול לגרום לי. ועדיין, יחד עם זאת שההחלטה נורא נורא ברורה, העובדה שאתה יוצא החוצה לרחוב ואתה לא יודע במה תתקל, ואתה נתקל, זה הייתה נקודת שבר. אז מה עושים עם כל ההבנות האלה? כאילו, אני אומרת, האם זה נכון להגיד שקודם כל החלטת שאת חוזרת לארץ? בסוף זו הייתה החלטה של רגע שבה טוב, אני לא מבקש להאריך את הוויזה. היינו בהפגנה אחרי שהיה את החילוץ של נוער גמני והשלושה בחורים. אז עשינו הפגנה של שמחה, הם עשו הפגנה של כעס, וניגשתי איזושהי חברה יהודיה, רצתה לשאול,
את מי שהחזיק את הדגל חיזבאללה האמריקאי, בלי רקע שקשור לאזור, לשאול אותו אם הוא יודע מה הוא מחזיק. עכשיו, ידעתי איך זה ייגמר, ידע שהוא יודע, הלכתי איתה בעיקר כדי לוודא שהכל בסדר. ואז ישר התחיל, ברגע שאיזה מישהי אחרת אומרת לו, אל דבר איתם, הם ציוניות, כי היא רואה את הדיסקית, כי בהתחלה הוא דיבר איתנו, הוא חושב שאנחנו מתעניינות. התחיל הסשן הקבוע שלהם, של מאיפה את? ישראל. מאיפה אמא שלך? ישראל. מאיפה סבתא שלך אבל? זה משהו שהתקלתי בו לפני 7 באוקטובר, אגב, לפני שנים, וכבר אז אני לא עניתי השאלה הבאה, כי זה לא רלוונטי, אני מישראל. אבל, ואז אמרתי לו, זה לא יעזור לך, אני מישראל. ואז הוא עונה לי, הוא אומר לי, אז מה את עושה פה? כאילו, אז תחזרי לישראל, תחזרי ותלחמי. עכשיו, הוא נגדנו, כן? הוא בא, זה היה זה, אבל אני כזה, אני אומרת, מה אני באמת כרגע עושה פה? להגיד שאני פה לעד, להגיד שאני לא רוצה לחזור, להגיד שאני לא חושבת על לחיות במקום אחר מתישהו, איכשהו, אני לא אגיד את זה, כי זה לא יהיה נכון. אבל בסוף, זה לא, וצריך להבין, יש גם, צריך להתפרס, כלומר, זה לא נכון לדעתי הקריאה של כל האקדמיים הישראלים תחזרו לכאן, אוקיי? ואז אנחנו בורחים, אקדמיה היא גלובלית, עסקים הם גלובליים, אנחנו צריכים לוודא שהנוכחות תהיה שם. כל אחד צריך לחשוב איפה הוא צריך להיות בכל רגע נתון ואיפה הוא הכי תורם. אבל מה שאני הבנתי זה שכרגע כל עוד המצב הוא כל כך רע כאן, אני רוצה להיות כאן, הקימו את מדינת ישראל, היא שלנו, אז אני כרגע אהיה כאן, ואני לא אפחד, וברמה הכללית היא שצריך להבהיר שאנחנו לא מוכנים לסבול את זה, אין לזה שום תירוץ, לא לכופף את הראש בשום צורה שהיא, וזה תהליך, וזה מאבק ארוך, וזה משהו שצריך להיות מאורגן, ואני מציעה, ואני יודעת שאולי יחסו עליי שאני אומר את זה, אבל להסתכל מה הצד השני עשה. כי שוב, אני חוזרת למשפט הראשון, זה לא היה ספונטני. הם התכוננו לרגע הזה לא שבועות ולא חודשים, הם התכוננו לזה עשרות שנים, הם בנו שיתופי פעולה. הם כל פעם התאימו את המסרים שלהם. אבל את יודעת, זה חוזר גם לאנטישמיות. האנטישמיות לא התחילה עכשיו, היא לא התחילה לפני 10 שנים, והיא לא תיעלם. אבל זה בדיוק העניין, אבל יש אנשים שאומרים, אבל האנטישמיות לא תיעלם, אז מה הטעם להיאבק? מה שהיא כן, המטרה שלנו היא לא שהאנטישמיות תיעלם. השנאה לא תיעלם. אנחנו תמיד נצטרך להסתובב עם המסע הזה בעולם של when they see us. כשהם שומעים, עבור חלק מאיתנו שאנחנו מישראל, וכשאנחנו יהודים, יכול להיות שהם שונאים אותנו. המטרה שלנו צריכה להיות שהם יפחדו, שנעלה על זה. סליחה על הביטוי, כל העכברים האנטישמיים צריכים לחזור למחילות שלהם. זו המטרה שלנו, שיפחדו לבטא את זה, שיפחדו להתאפס בזה, כי תתנו לנו שאי אפשר לשנות, זה תמיד יהיה. תודה רבה. תודה. תודה לאלון יששכר על הבימוי ועריכת התוכן, לשלומית גולדין הלוי על התחקיר, לניר לייסט על ההקלטה ועריכת הוידאו, לשניר קציר על הצילום, למיכל עטיאס המפיקה שלנו, לאייל לויט מנהל הפרויקט ולדוקטור דוד רוזנסון, מנכ"ל בית אביחי. מוזמנים להיכנס לאתר בית אביחי ולצפות בפרקים ותכנים נוספים של בית אביחי.